הבנק הבינלאומי הראשון קנה קרקע ברוטשילד בסוף שנות ה-90. במהלך שנות ה-90 התגבשה מדיניות מאוד ברורה של העירייה לגבי כל האזור הזה של רוטשילד, מה שנקרא המער ההיסטורי. באותה תקופה התגבשה גם כל תפיסת השימור של תל אביב. הבנק הבינלאומי הראשון, לאור המדיניות הזו, רכש קרקע של 3 דונם, ופניתי למשרד של פיי קופ פריד, IMP, הנרי קופ וג'יימס פריד. מי שמונה מטעם המשרד להוביל את הפרויקט הזה זה איאן ביידר, שותף צעיר. מה שהבנק ראה והתאהב כזה, מיד אהבה מבט ראשון, היה מודל בגובה של פחות מ-20 סנטימטר, עשוי מפרספקס שקוף מלוטש כזה, ובאותו הרגע שהבנק ראה את זה ומיד אישר את זה והפרויקט התקבל, הם גם הודיעו לנו, ככה אנחנו רוצים שהבניין ייראה. היה ברור משלב מאוד מוקדם שעולם הפתרונות האפשריים מוביל אותנו לבניין זכוכית, ומיד אחרי זה באה באמת האחריות הסביבתית, ונכנסנו למחקר מאוד רחב היקף בקשר למה שנקרא קיר מסך אקלימי או קיר מסך אקטיבי. אמרנו, אוקיי, אנחנו עושים כזה מאמץ סביבתי, אבל בואו גם ננסה להיכנס למסגרת התקן וכבר לעמוד בתקן בנייה ירוקה. תמי עזרה לכוון, למקד ולמקסם דברים שכבר נגענו בהם. זה אמור היה להיות המגדל הראשון שיהיה מותאם לתקן הישראלי, שהיה בחיתוליו. המדדים היו מדדים שנבחנו ונבדקו על ידי בניינים אחרים, ומצד אחד ניתן היה ליישם אותם, מצד שני לא ידענו מי יבדוק וכיצד זה ייבדק וכיצד יהיה התהליך, משום שמי שעמד מאחורינו, מולנו יותר נכון, היה צריך להתמודד עם פרויקט חדש. הדבר החשוב, בוצע סקר מיקרו-אקלימי, והדוח המיקרו-אקלימי קרא באמת לתת פתרון במבואת הכניסה ובכל הרחבה שהיא רחבה פתוחה, נושא של אופניים, תחבורה, נגישות לתחבורה. הדבר הנוסף זה כמובן כמות מספקת של אוויר צח. הבניין מאוורר ברמות מאוד נוחות. והחזית הביו-אקלימית, Active Curtain Wall, שנבחנה ונבחרה, היא חזית שבעצם נותנת את הפתרון הזה. לוקחים את כל האוויר הזה שהשקענו בו הרבה אנרגיה, וחייבים לזרוק אותו החוצה בשביל אוויר חדש ולהתחיל את כל התהליך מחדש. 3 פעמים בשעה את משקיעה בכל נפח הבניין את מלוא האנרגיה לטפל בו. נפח האוויר הזה שאותו צריך לפלוט החוצה, לפני שאנחנו פולטים החוצה הוא עובד בשבילנו. הוא מוזרם על פני התריסים שכלואים בתוך הקיר ומאזן בטמפרטורות בין הפנים לחוץ, ורק אז האוויר הזה נזרק. בנוסף לזה, הקיר הזה כולל מערכת של הצללות. ההצללות ניתנות לשליטה על ידי הדיירים מצד אחד, מצד שני מחשב מרכזי שולט בה ולמעשה מאפשר את האחידות של החזית מבחוץ. התאורה הטבעית שבאה מהחדרים עוברת גם לחללי הפרוזדורים ולאזורים המשותפים בצד הפנימי של המשרדים. הבניין הוא בעצם גוש של מנסרות שחוברו, שלמעשה מבחינה אורבנית משחקת ומתקשרת עם המבנים ועם המורפולוגיות הוולומטריות שיש סביבה, ובסופו של דבר יש את המגדל המרכזי שהוא בתכסית פחותה ומטיל פחות צל מהמבנה הכולל. אסור לנו לשכוח שהסביבה היא סביבה מבונה, יש דירה עם עצים, מבנים מסביב מטילים צל, כך שנבחנה ההשפעה של הצל של כל המבנים, ובסופו של דבר הבניין משתלב בהצללה הכללית או בהשפעות הכלליות של שאר המבנים בסביבה. התהליך היה מאוד ארוך. אם אתה זוכר, עברו שנים עד שיכולנו להתניע את הצד השני מולנו, באמת להתמודד עם מערכת כזו של תכנון, ובסופו של דבר עבר בהצלחה רבה את כל התהליך.